פרק יוד. ובכל זאת אנחנו כורתים אמנה וכותבים, ועל החתום שרנו, לוויינו, כהננו, ועל החתומים נחמיה התרשתה, בן חחליה וצדקיה, סריה, עזריה, ירמיה, פשחור, אמריה, מלכיה, חתוש, שבניה, מלוך, חרים, מרמות, עובדיה, דניאל, גינתון, ברוך, משולם, אביה, מימין, מעזיה, בלגי, שמעיה. אלה הכהנים. והלוויים, וישוע בן עזניה, בינוי מבני חנדד, קדמיאל. ואחיהם, שבניה, עודיה, קליטה, פליה, חנן, מיכה, רחוב, חשביה, זכור, שרביה, שבניה, הודיה, וני, בנינו. ראשי העם, פרעוש, פחת מואב, עלם, זתו, בני, בוני, עזגד, בוואי, אדוניה, בגוואי, עדין, עתר, חזקיה, עזור, עודיה, חשום, בצאי, חריף, ענתות, נוואי, מקפיעש, משולם, חזיר, משזב אל, צדוק, ידוע, פלטיה, חנן, עניה, הושיע, חנניה, חשוב, הלוחש, פלחה, שובק, רחום, חשבנה, מעשיה, ואחיה, חנן, ענן, מלוך, חרים, בענה. ושאר העם, הכהנים, הלוויים, השוערים, המשוררים, הנתינים, וכל הנבדל מעמי הארצות אל תורת האלוהים, נשיהם, בניהם ובנותיהם, כל יודע מבין, מחזיקים על אחיהם, אדיריהם, ובאים באלה ושבועה ללכת בתורת האלוהים אשר ניתנה ביד משה עבד האלוהים, ולשמור ולעשות את כל מצוות אדוני אדוננו ומשפטיו וחוקיו. ואשר לא ניתן בנותינו לעמי הארץ, ואת בנותיהם לא ניקח לבננו, ועמי הארץ המביאים את המקחות וכל שבר ביום השבת למכור, לא ניקח מהם בשבת וביום קודש, וניטוש את השנה השביעית ומשע כל יד. והעמדנו עליהם מצוות לתת עלינו שלישית השקל בשנה לעבודת בית אלוהינו, ללחם המערכת ומנחת התמיד ולעולת התמיד, השבתות, החודשים, למועדים ולקודשים, ולחטאות, לכפר על ישראל וכל מלאכת בית אלוהינו. והגורלות הפלנו על קורבן העצים, הכהנים, הלוויים והעם, להביא לבית אלוהינו, לבית אבותינו, לעתים מזומנים שנה ושנה, לבער על מזבח אדוני אלוהינו, ככתוב בתורה, ולהביא את ביקורי אדמתנו, וביקורי כל פרי, כל עץ שנה ושנה, לבית אדוני. ואת בכורות בנינו ובהמתנו, ככתוב בתורה, ואת בכורי בקרנו וצוננו, להביא לבית אלוהינו, לכהנים המשרתים בבית אלוהינו, ואת ראשית עריסותינו ותרומותינו ופרי כל עץ, כי ראש ויצהר נביא לכהנים אל לשחוט בית אלוהינו, ומעשר אדמתנו ללוויים, והם הלוויים המעשרים בכל ערי עבודתנו. והיה הכהן בן אהרון עם הלוויים בעשר הלוויים, והלוויים יעלו את מעשר המעשר לבית אלוהינו, אל הלשכות, לבית האוצר.
כי אל הלשכות יביאו בני ישראל ובני הלוי את תרומת הדגן, התירוש והיצהר, ושם כלי המקדש, והכהנים המשרתים, והשוערים והמשוררים, ולא נעזוב את בית אלוהינו.